כישופים, ובסוף אתה לא תמחה בהם, מה אתה תיקרא? עובד עבודה זרה. שלמה המלך, מה עשה שלמה המלך? עבד עבודה זרה? מה פתאום? אבל נשותיו היו עובדות עבודה זרה? אז הוא נענש כאילו עבד עבודה זרה. קדוש ברוך הוא אהב אותו, סיר אותו מן המלכות. שימו לב, שימו לב. ושלמה המלך, כן דליאל, מהר? מהר. נכון. ושלמה המלך אמר לעצמו, איתי אל, אגם שאני עובר על חוקות התורה, האל איתי, ואני אוכל לעשות ולא יקשר. אפילו שהוא עוד לא נכשל. מה הוא בעצם עשה? שלמה נכשל עם נשים? לא. הוא עבר על חוקות התורה ואמר, אין בעיה. התורה למה אמרה שזה אסור? כדי שלא יקרה א', ב', ג' וד', נכון? אני אומר, אני אעבור על זה, אבל אני מבטיח לריבונו של עולם שאני לא אגיע לזה. זאת אומרת, שלמה המלך אמר, אני יותר חכם מהשם. זה כמו שהבעלי המשנה והתלמוד אמרו, לא דורשים במעשה מרכבה. לא, גם אי אפשר לדעת את עצמותו במאמר הבא שיצא. אי אפשר להשיג את עצמותו. באו אלה עם ספרי אפלה והחשיכה, אמרו, אנחנו יודעים איזה עצמותו, ואנחנו גם נדח להוריד את השפע ממנו. זאת אומרת, מה עשיתם? מה עשיתם? גם אם ניסיתם, תראו מה קלקלתם. זה שלמה המלך, תראה מה קלקל. וזה הוא מעיד. מכיוון שעבר על חוקות התורה, נכשל שלמה המלך כישלון גדול, והצטער על כך מאוד, והיה ירא את השם יתברך מאוד, והוכיח את עצמו, וכתב פרק שלם זה על התוכחה, אשר היא נוגעת רק לעצמו ומעשיו. אני רוצה לראות אתכם כולכם כותבים פרק שלם על עצמכם, איפה אתם הייתם לא בסדר. אני ביום כזה וכזה, עשיתי ככה וככה, ופעם הייתי כזה וכזה, ועשיתי ככה וככה, ואני חטאתי, ואני עביתי, ואתה בתור מלך. מלך! אני לא יודע, אני אף פעם לא שמעתי ראשי ממשלה שאמרו, טעיתי, הייתי לא בסדר כמה שנים. לא שמעתי דבר כזה. אין דבר כזה. שלמה המלך אומר, פרק שלם, משלה, פרק למד, פסוקים א' ת', אומר לכם, אני רשע, בער, לא מבין. עכשיו, למה לא מבין? שימו לב. ומכאן ילמד אדם שלא ייתכן שיעבור על חוקות התורה גם למען הבורא, ויחשוב שהשם יתברך יעזור לו. ומשה שלמה המלך היו עובדות עבודה זרה, מכיוון שלא הוכיחה, נחשב לו כאילו עשה כמוהם. ואמרו בספרי, לא ירבה לו נשים. שימו לב, אלא 18, רבי יהודה אומר, מרבה הוא לא, ובלבד שלא יהיו מסירות את ליבו. רבי שמעון אומר, אפילו אחת, והיא מסירה את ליבו, לא יסיינה. אם כן, למה נאמר לא ירבה לו נשים? אפילו נשים כאביגיל. שרה אמנו, האמא שלנו הקדושה והתאורה, 1,000 נשים כמו שרה נאמנות אסור. למה? כי לא עובדים על חוקות התורה. מותר לכם לקחת 1,000 נשים? אתם? בטח שמותר, 2,000 גם. התורה אמרה למלך אסור 18? אסור! למה למלך אסור? כי מלך הוא מורם מעם גם ככה. תן לו 18 הוא יהיה יציב. אבל תן לו 1,000, בכלל הוא יתגאה. השכן שלו, שכן של המלך, גר בחוץ, לוקח 1,000 נשים. למלך אסור יותר מ-18. בן אדם ישראל מותר לקחת 1,000 נשים, כן. אה? לא, לא. כי חרם רבנו גרשום כבר שר ב-1,050. וזה גם היה משום טעם. מצד התורה, איש ישראל יכול לקחת 1,000 נשים, 2,000. מלך אסור לו, כי גם ככה הוא מעל העם. תן לו 1,000 נשים בכלל.